איך אני כאילו מזהה בדיוק את מה שמבקר אותי בזה? עכשיו, מה האמת באמת? למה לדעתך אתה מכור לזה? אני יודע שאתה מכור ללהרגיש טוב. לא, באופן יחסי. אתה מכור ללהרגיש טוב. עכשיו, השאלה היא למה המשחק בכן נקרא שגורם לך להרגיש טוב? זאת השאלה. נכון? כן. מה התשובה לדעתך? מה אתה מרגיש כשאתה משחק כן נקרא? איזה תחושות טובות עולות בך כשאתה משחק כן נקרא? מה התחושות הטובות שאתה חווה כאשר אתה משחק כן נקרא? אתה נותן לי תעסוקה. אוקיי, תעסוקה. אבל יש לך, אתה לא עובד? אתה מובטל? עובד, אבל אתה יודע. אתה מתכוון להגיד שגם שתוכל יש שאתה עובד, זה נותן לך תעסוקה. לא, דווקא עבודה אני לא פסח את כל כך, זה מפריע לי, אבל בסדר. אבל לא, בשעות הערב נגיד, שפתאום יש לי, אתה יודע, כמה דקות מתות, אז זה פתאום כאילו משהו שאני יכול כאילו, אתה יודע, לשלוף את הטלפון ולשחק. אוקיי, מה עוד זה נותן לך? מה התחושות הטובות שנותן לך כשאתה משחק קנדי קראש? אני אגלה לך סוד, אין עוד תחושות טובות, זו התחושה הטובה היחידה שאתה מקבל מהקנדי קראש, המרכזית. מה, מפלט השמור? לא, הניצחון וכל הדברים האלה. אז למה אנחנו משחקים אחרים, לא? דברים אחרים. זה יותר אקראי מסיבתי. וקחו משהו שבאופן יחסי אתה חושב שאתה יכול להשיג, באופן יחסי הוא גם מספיק קשה כדי שלא אתה חושב שהוא קל מדי, וזה משהו טרנדי כזה, אם יש לך מהקנדי קראש, ואז יבוא משהו אחר. הרי מה האמת, האם אנשים מכורים רק לקנדי קראש? כן. או שכרגע יותר אנשים מכורים לקנדי קראש, ולפני חודש היו מכורים למשחק אחר, ולפני חודש היו מכורים למשחק אחר. נכון, אבל העניין הוא שבכל רגע נתון... מה המהות של זה? יש לך עשרות אלפי, מאות אלפים, לא יודע, לא יודע כמה כמו בדיוק, אבל יש משחקים בעולם שרצים, שמפתחים, שמוציאים אותם כאילו לזה, לפלאפונים, ודווקא זה כאילו תפס. כרגע. ולא רק שהוא תפס, הוא תפס כאילו ברמה שאומרים שכל אחד מהשיבה שחק את זה. אבל איפה פה עשית מניפולציה? זאת אומרת, דווקא הוא תפס, איפה פה מניפולציה? כי תגיד הוא תפס זה ביחס לאחרים, אבל מי אמר שמשחקים אחרים קיבלו חשיפה שווה כמו? אז אני מניח שבאופן יחסי יש מקום לקרוא שזה אלמנטים שהם קצת אקראיים, קצת סיבתיים, שגורם לך לרצות לשחק בו, אבל מצד שני גם לא כל המשחקים קיבלו חשיפה שווה כמו. זה לא שכל האנשים בעולם שיחקו את אותם משחקים, אמרו, זה המשחק שאנחנו רוצים אותו. שמע, זה כמו... האם זאת האמת? האם כל האנשים שיחקו בכל המשחקים מדף כזה? או מספיק שפשוט מישהו מאוד מפורסם אמר, וואלה, איזה מגניב קנדי קראש, וכמה אנשים ראו אותו, אה, כמה אנחנו קנדי קראש. אני לא חושב שזה סיבה מרכזית להצלחה של המשחק. האם אתה חושב שיש במשחק כזה משהו שאין משחקים אחרים? כן, תקשיב, זה כמו פייסבוק. אתה יודע איך אפשר לדעת? פייסבוק הצליח, למרות שהיו רשתות חברתיות אחרות לפניו. אוקיי. למה? כי עשו את זה בצורה שכאילו... כי הוא נתן דברים שדברים אחרים היו... הוא מילא צורך שלא היה לו פתרון קודם, נכון? היה פתרון. לא, לפייסבוק. כן, היה. אני אומר, היו רשתות חברתיות לפני פייסבוק, שנתנו את אותו דבר, אבל הממשק, הצורה, גם שם, רגע, השאלה הזאת, אם כן נקרש, אפשר להשליך את אותו דבר על הפייסבוק. כי באמת היו דברים כאלה, היו רשתות קיימות כבר, גם אפילו בארץ. אבל הוא עשה, זהו, כי הוא עשה שם איזה משהו. לא, מה המשהו הזה? אז אתה יכול להגיד, נגיד בפייסבוק, נגיד השימוש, נגיד שזה נגיד שהיה פשטות השימוש, נניח. פשטות השימוש, כן, שם זה... אבל זה היה משהו שלא היה לי, אז הוא נתן משהו שלא היה לפני כן. עכשיו השאלה היא מה האמת, האם אתה חושב שאנשים כל כך אוהבים קנדי קראש, כי יש פה קנדי קראש, איזה משהו שמעולם לא היה קודם, זאת באמת האמת? אני חושב שיש שם שילוש של דברים, אבל אני רוצה להיות בטוח בזה, אני רוצה להבין את זה, כי אם אני אבין את זה, אז אני יכול כאילו אולי לחשוב בעצמי הדברים, להיות... השאלה היא, מה האמת? האם אתה משחק בקנדי קראש, או מישהו משחק בקנדי קראש כי המשחק עצמו עושה לו טוב, או פשוט שכאילו עצם זה שהוא לא עושה דברים אחרים באותו רגע, וזה כאילו מנתק אותו? לא, משחק הזה. כי אני אגיד לך למה, כי גם עשיתי דברים אחרים. וההשפעה שלהם עליי לא הייתה אותו דבר. אם כולם היו משחקים גם במשחקים האחרים, והיית גם רואה איך החברים שלך מתקדמים במשחקים אחרים. לא, זה לא רק זה. אבל יש עוד משחקים שתעשו. היה נגיד עכשיו לא מזמן גם איזה משחק של כדורגל, שגם שיחקו הרבה חברים ששיחקו בזה, ואני לא... אולי כי היה בזה פחות חשיבה, וזה יש גם חשיבה וגם אקראי, וגם זה וגם זה וגם זה וגם זה, וזה גם לא קשה מדי ולא קל מדי. אתה גם יכול לבחור רמה כזאת או אחרת, וגם ככה וגם ככה וגם ככה. זה קרדים, יש כאילו שזה הכל השערות. כי, אתה יודע, מדהים כל מיני סוציולוגים שדבר על זה בכל מיני תוכניות הרוח, ואני רוצה לדעת מה האמת, כאילו מה באמת
הדבר שגורם לזה להיות הצלחה כזאת היסטרית. אז קודם כל השאלה היא, האם באמת הקנדי קראש יותר טוב ממשחקים אחרים? זה לפני שאתה שואל למה אנשים אוהבים קנדי קראש יותר משחקים אחרים, קודם כל תבדוק האם זה באמת. יותר טוב במה? האם באמת אנשים מחוויית המשחק עצמו נהנים יותר מקנדי קראש מאשר משחקים אחרים? זאת אומרת, אם עכשיו תיקח 1,000 אנשים, אוקיי, ותגיד להם, אתם מקבלים מסכורת, ואתם צריכים, התפקיד שלכם זה לשחק עם משחקים. יש לכם 3 שנים לשחק עם משחקים. 3 שנים. וכל יום, בשנה הראשונה, כל יום תביא למשחק אחר. ואחרי שהם משחקים כל יום במשחק אחר, עכשיו אתם אומרים, עכשיו אתם צריכים לבחור משחק. עכשיו, אחרי שאתם מכירים את כל המשחקים באופן שווה, שאת כל המשחקים אתם מכירים באופן שווה, ובכל המשחקים עושים אותה רמת קושי, באותו פה ואותו שם, עכשיו, וכל המשחקים זה בשפה שלהם, בהוראות ברורות והכל, עכשיו תבחרו איזה משחק, וכולם או רובם יבחרו קנדי קראש. אז יהיה שייך לשאול, למה אנשים אוהבים קנדי קראש? אתה הבנת מה אני אומר? אבל השאלה אם עשו את זה. אתה מבין מה אני אומר? אם אתה לוקח קבוצה של אנשים, כשאתה מנתק אותם מהסביבה, כאילו לא בקטע שהם ראו פרסום בטלוויזיה, מישהו, תראה איזה משחק מגניב, כולם מכורים לזה ואני רוצה את חלק מהטרנד, או לא יודע מה. נתק אותם, אולי יש פה משחקים, וגם לא נתן לזה שמות קנדי קראש. נתן, לא יודע, אולי דרך אגב השם של זה, קנדי וקראש, קנדי סוכריות. אבל אתה לוקח, אתה מבודד, את הרכיבים, קודם כל אתה נגיד לוקח את כל ה... לוקח נגיד 100 משחקים ונותן להם לשחק, כאשר זה לא שהם משחקים תוך כדי עבודה או בתחנת אוטובוס. כאילו, אתה אומר, זה המקצוע שלך לשחק. אבל כאז אתה עושה מיפוי, קודם כל בוא נראה, האם עצם המשחק עצמו עושה לא טוב? אני לא יכול לעשות את הדבר הזה, בהנחה שהמצב כרגע... רגע, אז בהנחה שלא עשית את זה, אז אתה גם לא יודע שהמשחק הזה תפס אותם מאחרים, זה מה שאני מסביר לך, אז השאלה עצמה היא לא רלוונטית. ובהנחה שראית שזה תפס, נגיד שראית, כן, 90% מהאנשים, אבל אני חידדתי עוד דבר, אתה אומר לאנשים, המקצוע שלכם זה לשחק ואתם מקבלים כסף ולשחק. כדי שלא יהיה מצב שהם משחקים כדי לברוח משהו אחר, זה המקצוע שלך לשחק. בוא נראה איזה משחק נותן לך הכי הרבה הנאה. איזה משחק הכי הרבה מאתגר אותך רגשית, נגיד. אתה לוקח חתכים של אוכלוסיות, אוכלוסייה של ילדים, אוכלוסייה של מבוגרים, אוכלוסייה של אקדמאים, של נשים, של כל מיני אוכלוסיות, ורובם בחרו קנדי קראש, נניח. אז מה אתה צריך לעשות? אתה אומר, אוקיי, אני רוצה לדעת, כי, אוקיי, אז קודם כל זה אומר שוואלה, יש בקנדי קראש משהו שאין באחרים, ואז אתה אומר, טוב, בוא נבדוק מה זה. אז אם אתה רוצה לעשות את זה יותר מדויק, אז אתה לוקח את המשחק קנדי קראש עצמו, ועכשיו אתה מפיץ אותו בהרבה גרסאות. פעם אתה קורא לו קנדי קראש, פעם אתה קורא לו שם אחר, פעם אתה משנה את הצבעים שלו, פעם אתה משנה את הרמות קושי, פעם אתה משנה את הפרמטרים בתוכנה. ואז אתה אומר, רגע, אם זה השפיע, זה לא השפיע, עד שאתה מוצא את הרכיבים הספציפיים שבאז יעשו מחקר, שיתברר שככל שיש יותר אפשרויות ויותר זה ויותר זה ויותר זה, זה גרם, אתה יודע, אפשר למפות את זה אם ירצו, אפשר למפות, אז אגיד, כן, מה שגרם אנשים לאהוב את הקנדי קראש, זה שיש לו איקס אפשרויות, זה שעוברים משלב לשלב כל כך מהר ושיש לו באופן אקראי, נגיד אחד לכמה זמן קורה אחרת, זה הפרמטר. ואז אפשר, לנתח, אוקיי, למה דווקא זה? כי זה נתן להם חוויה כזאת וכזאת של שליטה ורצון וחיסרון, ויצר להם חיסרון מלא אותו מהר, אבל לא מהר מדי ולא פה ולא שם, ואז זה גרם להם להרגיש מאוד התלהבות וכו' וכו'. זה אם רוצים לבדוק, אבל השאלה היא קודם כל האם באמת זה המצב, יש הרבה אנשים משחקים קנדי קראש, כאילו, לא, מאחר יכולים לשחק משחק אחר. כאילו, זה משהו שהוא חצי טרנדי. לא יודע, אני יש לי כיוון, אבל אני לא יכול, קשה לי להוכיח אותו, כרגע. אני לא חושב שזה עניין של טרנדי. אבל קודם כל, מי אמר שאנשים מכורים לקנדי קראש ולא לדברים אחרים? בהיסטוריה, לא משחקים שאנשים לא מכורים עליהם? נו, אז למה הם מוכרים למשחקים האלה פעם? בסדר, אותה שאלה. אז למה הם הפסיקו להיות מכורים אליהם היום? אם זה היה כל כך טוב פעם, למה הם הפסיקו היום? נכון. מה, המין האנושי השתנה כל כך מהר? אבל לפני שנה המין האנושי השתנה. אני חושב שזה, תשמע, זה נראה לי כמו נגיד הריאליטי למשל, בסדר? שיש לך תוכנית ריאליטי שכולם רואים אותה, בסדר, ואחרי שנה חזיים פתאום זה כבר פסה ויש תוכנית ריאליטי אחרת. אז אם זה נכון, זה אומר שמה שגרם לאנשים להתמכר לקנדי קראש זה לא הקנדי קראש עצמו, זה משהו אחר שהקנדי קראש נתן להם. נכון. זאת אומרת שבאופן יחסי זה היה משחק מעניין, אבל הדבר המרכזי שזה נתן להם, שזה נתן להם אפשרות לברוח מעצמם נניח. כל פעם שאתה רוצה לברוח מעצמך, לך צריך קנדי קראש. זהו. אבל אז הם משחקים קנדי קראש לא בשביל הקנדי קראש. נגיד
אם בן אדם אומר, אה? מתי אתה רואה את המשחק במשחק? לא בשביל, ממש בשביל המשחק עצמו. לדוגמה, נגיד שחמט, אתה אומר, אני רוצה לאמץ את המוח, יש לי משהו במשחק עצמו. נגיד משחק סימולציה, אתה אומר, אני רוצה להתאמן, יש משהו ספציפי במשחק עצמו, כחלק מהיום יום. ויש מצב שאתה אומר, אני מחפש דרך להעביר את הזמן בצורה שתהיה כיפית, כלילה, מעניינת, מאתגרת, לא מאתגרת מדי. למה? כדיווח המציאות? כדיווח המציאות. כי לא בא לך לשוטף פשוט. אתה אומר, עזוב, תיתן לי לשכוח לצרות, יש אחד שמאשן, יש אחד שמתמסתן, ויש אחד שמשחק קנדי קראש. אומר, עזוב, זה כאילו כמו ליקוי ראש כזה. אז איזה? עכשיו, אם יגידו לך סתם תסתכל על הקיר, אתה אומר, זה משעמם אותי. אם לך תעבוד, אתה אומר, זה משעמם אותי. הוא אומר, לא, בוא ניתן לך איזה משהו, שאתה לא תצטרך להזיע, שזה יהיה לך מטרה, שזה יהיה לך משהו, שזה יהיה צבעוני. הוא קשה, אבל לא קשה. נכון, שהוא יהיה מאתגר, שהוא אבל לא מאתגר מדי, שהוא יהיה חברתי קצת, שהוא יהיה קצת לא חברתי, שהוא יהיה קצת אינדיבידואלי, כאילו שילוב של כל מיני דברים, אבל המהות שלו, אבל הסיבה שאתה מחוב עליו, זה לא בגלל שיש שם איזה משהו שהוא זה. פשוט זה עושה לך לברוח מהצרות שלך. עכשיו, איך אפשר למפות את זה? איך אפשר למפות את זה? נגיד לקחת אנשים אחרים לדוגמה, נגיד אנשים אחרים, נגיד שטוב להם, ולבדוק איך משפיע רמת המצבוך של הבן אדם על כמות הזמן שהוא משחק קנדי קראש. זה נגיד אפשר לבדוק, נגיד אם נגיד יש לך הרבה מצבוך, אם אתה גם משחק קנדי קראש. נגיד אנשים בתקופות שונות, נגיד ביחס לרמת המצבוך שלהם, אם נגיד סיפור לך דבר טוב היום, האם אתה משחק יותר קנדי קראש או פחות קנדי קראש. אם נגיד, ביחס לאלטרנטיבות, כאילו מה האלטרנטיבות שלך, זה לא לשחק קנדי קראש, או כאילו, האם נגיד בן אדם בוחר לשחק קנדי קראש במקום לאכול, או במקום לעבוד, האם בוחר לשחק קנדי קראש גם תוך כדי אירועים חברתיים, או רק תוך כדי אירועים שלא בא לו עליהם. כי אם הקנדי קראש היה כל כך טוב, אז היית עושה אותו במקום הרבה דברים אחרים, גם במקום לאכול, או במקום זה היית, כי זה עצמו טוב. בעיני הקנדי קראש זה צורה, שילוב של צורות, שהוא מעניין לכשעצמו, אבל השילוב הזה אני מניח שאפשר למצוא אותו בעוד מקומות, כי זה לא שיש שם איזה נוסחת פלא, זה לא שיש איזה אלגוריתם שהם מצאו, אפשר למצוא אותו בעוד מקומות. באופן יחסי הוא מעניין להתייחס לאלטרנטיבות עובדה שמשחקים בו ולא באחרים, אבל זה לא שזה מחויב ששחקו בו ולא באחרים, אבל כן מחויב שהוא מספיק מעניין אותך כדי לעזור לך להשיח את דעתך ממה שתחשוב עליו אם לא תשחק בו. כאילו האלטרנטיבה שיש שם היא מספיק מושכת ביחס לאלטרנטיבה של לא לשחק כמו שזה אומר לשבת לחשוב על מה עובר עליך משהו כזה. מה אתה חושב? מה אתה אומר? מה אתה חושב? קודם כל ההבחנה הזאת בין כאילו לשחק, אם אני משחק במשחק בשביל כאילו לאמץ סמוע או כדי לברוח מהמציאות, זה כאילו שמתי לב שבהרבה משחקים, כאילו זה ההבחנה הראשונית שאני שם לב לגבי המשחק הזה. אוקיי? וגם הרבה משחקים, נגיד במשחק הזה אני שם לב שבאמת פה זה כדי באמת לעשות משהו שהוא קליל כזה. שהוא יחסית קליל, אבל לא קליל מדי. כי תמיד אני שם לב שאני גם משחק בזה, כי אחרי שאני עושה מאמץ עם המוח, נגיד, לא יודע, חזרתי מהעבודה, ואז פתאום, אה, כאילו, נפתח את זה, ואתה מבין, נשאר... סוג של לבהות, כאילו, במקום לבהות במסך, ואז זה כבד מדי לבהות במסך, במקום לבהות בקיר, משעמם מדי, ואז זה רק קנדי קראש. כן. שזה בעצם סוג של תרפיה. עכשיו, למה אתה מתמכר לקנדי קראש, או למה אנשים מתמכרים לקנדי קראש? לא בגלל הקנדי קראש, לא שיש שם איזה משהו שמתגלה אליך. מה שמתגלה אליך, זה כאילו התרפיה שחווית כששיחקת אותו, ואז גם נוצר אותך התנאה במוח. אוקיי, אם אני משחק קנדי קראש, טוב לי. נגיד שמישהו הייתה לו איזה בעיה, הוא משחק קנדי קראש, ואז היה לו כיף, כי הוא לא חשב על הבעיה. אז בראש לא נהיה לו, אוקיי, כשהוא משחק קנדי קראש, לא רע לי. טוב לי, אתה מבין? ואז הוא ניתן לו תנאה, ואז כל פעם שרה לו, הוא משחק קנדי קראש, כמו שוקולד, ואז אתה אוהב את השוקולד, אתה אוהב את הקנדי קראש. משהו כזה. חלק גדול מהאנשים שמעשנים, הם מעשנים בגלל שהם לא רוצים להיות עם עצמם, כשהם לא מעשנים. יש אנשים שבורחים באותו דבר לעישון. הוא כל פעם שזה, תן לי לעשן, הוא כאילו מעשן, הוא צריך לשים... גם כשאתה מעשן, אתה צריך לשים לב למשהו, אתה לא יכול לא לשים לב לזה שאתה מעשן, ואתה גם קצת נושם, ואתה גם לא חושב יותר, אתה כאילו מרוכז מה שאתה עושה, אבל אתה... כמו סוג של תרפיה כזאת, כמו סוג של מדיטציה. אז אם אני רואה מישהו שצריך בזה, שמפוג באמת, כאילו לא כמובן, אז כאילו נדבר ממנו?
למה למנוע ממנו? שאלה מה האלטרנטיבה שלו? אתה רוצה שתעצמים שלו יוצא עליך? לא, נגיד... מישהו שאני רוצה, נגיד, לעשות איתו... בעצם שמחור למשהו באופן עקרוני, זה אומר שהטוב שלו תלוי במשהו. הטוב שלו תלוי במשהו, זה אומר שהוא לא מחובר למהות שלו, זה אומר שהוא לא יודע להפיק את אותו טוב מדבר אחר. זה בעיה. בדרך כלל בעיה שמחור למשהו, זה אומר שהוא מבורך למשהו אחר. מה זה מחור ל? מחור ל, פירושו להגיד זה מחויב לי. להגיד זה מחויב לי, זה בעצם להגיד, אני לא יכול להיות במקום אחר. אם אתה יכול להיות במקום אחר, למה זה מחויב לך? אז אם בינינו נראות אותו מסתכל בזה הרבה, אז... זאת אומרת, שאם היית חושב אחרת על החיים, אז החיים האלה הוא עבור חסוג של קנדי קראש. אם אתה תבדוק מה כיף לי בקנדי קראש ביחס לפה, מה ההבדל בין לעבוד לשחק קנדי קראש? אז תגיד לדומה, כי קנדי קראש זה לא מחייב. אה, יפה, זאת אומרת שאם היית חושב שהחיים הם מחייבים, היית מרגיש תומו קנדי קראש. תגיד, כי קנדי קראש אני משיג את המטרות שלי מהר, ובחיים לא. זאת אומרת שאם אולי בחיים היית מציב לעצמך מטרות יותר קטנות, היית גם בחיים נהנה כמו בקנדי קראש. זאת אומרת, אם אתה תעשה מיפוי, מה יש לי בקנדי קראש, אני במציאות, מה ההבדל בעצם? מה ההבדל? כי בקנדי קראש יש לי משהו שמזכיר לי את הילדות. סוכריות, סוכרות עושה לי אסוציאטיבית, כן? אסוציאטיבית סוכרות עושה לי תחושה של ילדות. אוקיי, זאת אומרת שאם היית רואה את העולם הזה כמגרש משחקים, כמו ילד, אז היית רואה, גם כן, רואה, אני כמשל מזרק קנדי קראש, כאילו משרד משחק, מגרש משחקים של ילדים גדולים, אז זה גם כן מגרש משחקים. יש לך תנאיות במוח, נגיד, רק שדמין, יכול להיות לתת לך שזו תמונה של סוכריה, וסוכרה עוצרת לך אסוציאציה של ילדות, ילד שמשחק בסוכריות, אז אתה כאילו מרגיש שאתה ילד, ואם אני ילד אז אני יכול להיות רגוע, ואני לא צריך לדאוג, וכל מיני כאלה. אבל כל הדברים האלה, אתה יכול להשיג אותם כאילו על ידי שינוי תפיסה את המציאות הקיימת. אז מה יש לך? אתה הבנת אותי? מה הבנת? א', זה גם מה שאמרת שגבי הסוכריות, זה גם מתחבר לי, כי באמת, במשחק הזה, כל פעם שאתה מצליח כאילו לעשות רצפים גדולים, אז יש לך סוכריה כזאת, סוכריה כזאת, פתאום אתה רואה הכל מתפוצץ, פתאום כאילו, פתאום לך בונוס כזה, זו תחושה כזאת כאילו שההצלחה באה ממש בקלות, וגם כאילו ההצלחה באה בדמות של כאילו פרסים כאלה, סוכריות וזה, אז באמת זה מעורר תחושה של כאילו חופש, שחרור, של קלות. אבל השאלה מעניינת היא איך אתה יכול לשים את התחושה הזאת פה. איך את המשחק של הקנדי קראש, את התחושה אתה יכול להשיג פה, אלא מה? שאם אתה פה תרגיש את החיים האלה כמו קנדי קראש, אז כבר לא גם יהיה משמעות לקנדי קראש. כי אז כל החיים יהיה קנדי קראש, ואז זה משמעות לקנדי קראש, נכון? יפה. אז מה הפתרון? הבנת מה אמרתי? כן. מה אמרתי? שאם החיים יהיו לי כמו מגרש משחקים, אז זה משמעות... אז כבר לא תהנה במגרש משחקים, כי כל החיים... יפה, אז מה הפתרון? אז הפתרון הוא שאם אתה יודע במה תלוי התחושות שלך, אז אתה יכול להחליט איך בא לך להתייחס לחיים. אתה יכול להגיד, בא לי עכשיו להתייחס לחיים כאל קנדי קראש, יאללה, בשבוע הקרוב אני בקנדי קראש של החיים, ואתה יכול להגיד, בשבוע הבא בא לי להתייחס לזה אחרת, ואז אתה יכול את החווה של הקנדי קראש להלביש על החיים, על ידי שאתה משנה את התפיסה שלך על החיים. אם היית מבין, אחד הדברים שכיף לי בקנדי קראש זה ש-X. לדוגמה, זה ש... כשאני משחק קנדי קראש... שאני מצליח לעבור שלב. אה? שאני מצליח לעבור שלב. עושה עם שלב, כאילו... למרות שמצד שני, מי מגדיר צריך לעבור? אוקיי, מצליח לעבור שלב. יש את הסולם שהיא דיברה עליו. מצליח לעבור שלב. אוקיי. ובחיים לעומת זאת, אתה לא מצליח לעבור שלב? אתה מרגיש תקוע במוחות? כן, חיים הם משעממים בינינו. לא, גם הקנדי קראש היה משעמם. זאת אומרת, שאם היית מציב בקנדי קראש מטרה מאוד גדולה פי אלף, גם הייתם אומרים, אני כבר אלף דרג... אם נגיד בקנדי קראש כמה שלבים יש? אין סוף נניח. יש 400 שהם חינם, ויש איזה שווה לחדר. מיליון, בסדר? מיליון יש. בוא נניח שהיית מציב לעצמך מטרה, שנגיד אתה מתקדם שלב רק כשאתה עובר אלף. הייתם אומרים, אז אני כבר חודש משחק קנדי קראש ועוד לא עברתי שלב, נכון? אז מה, אסורו לו? כל פעם זה, עברת שלב, עברת שלב, אתה מבין? עכשיו אותו דבר גם פה, בחיים, אתה הצמת לעצמך, אני צריך מטרה בית. אני כבר עובד 10 שנים, אני לא משיג בית. עושים לעצמך, אני צריך לחסוך כל פעם עוד 100 שקל. עברתי שלב, עברתי שלב, אתה מבין? זהו. אבל זה רק שינוי הסתכלות. זה לא שונה, זה אותו דבר. עכשיו, למה כיף לך לשחק קנדי קראש? כי בחיים הצבת מטרה הפוכה. זאת אומרת, אם גם בחיים היית מציב מטרות קטנות, כבר למה שמות לקנדי קראש?
הייתי אומר, חיים משעממים אותי, ואז הייתי משחק דווקא במשחק, שבו יש מטרה לעבור משהו ארוך, הייתי אומר, כן, כאן אני מרגיש שאני מתקדם, כי אני הולך לזה מטרה גדולה. מה, איך אתה דרך אגב יכול לדעת מה החסרונות של משחק, או של דבר, על ידי שאתה מקצין אותו? אם אתה מקצין אותו, אתה מגלה את החסרונות שלו. מה זה בפרקטית? זה אומר שאם אתה רוצה לדעת מה החסרונות של הקנדי קראש, תחליט לעצמך, מעכשיו אני משחק רק קנדי קראש, לא עושה כלום חוץ מלשחק קנדי קראש. וזה יאסוף לך את החסרונות שלו. אם באמת הקנדי קראש היה טוב, למה אתה לא יכול לשחק בעוד ועוד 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 לנצח? נגיד, אני, המשחק שאני משחק זה לנצח. המשחק של השכל. ככה והיפוך והיפוך וככה וככה והיפוך ורצור ושוב וכל מיני סיפורים ואירים. זה משחק שהוא לא נגמר, נצח נצחים. שזה נושא אחר, אני אומר, אבל בגדול, אם הקנדי קראש הוא כל כך טוב, למה אי אפשר לשחק רק בו כל היום? לא יצויר שלא היית צריך, לא יצויר שיש לך חדר עם מזון, וזהו, חדר עם מזון. יש לך מה שאתה צריך, אתה יכול כל היום לשחק קנדי קראש? למה לא? נודה שם. למה לא? כי אז אתה תגיד, כן, אבל עזוב, זה נראה לי מטופש מדי, אני רוצה מטרה יותר גדולה, אני רוצה כאילו איזה... נניח, ואז אתה תרצה, ואז אתה תרצה לעבוד, נגיד. אתה מצליח לראות את זה. זאת אומרת, שמה טוב בקנדי קראש? דרך אגב, אתה יכול להגיד עוד לעשות בדיקה, מי נגיד משחק יותר קנדי קראש, אנשים דתיים או אנשים חילונים? איך זה קשור? כי אתה יכול נגיד להגיד שקנדי קראש זה סוג של תחליף לאלוהים. זאת אומרת, אם האלוהים הוא כאילו אמור, אם תאמין בו, אתה תשתחרר רגשית, אז כאילו אם אין לך אלוהים להאמין בו, טוב, לסרק קנדי קראש ותשתחרר רגשית. כאילו, מה שאני בא להגיד, שנגיד מכור, נגיד אדם מכור לקנדי קראש, כי יש לו שינוי פרספקטיבה. הוא כאילו, כשהוא משחק קנדי קראש, זה כאילו לוקח את החסרונות שלו, את זה שיש לו מטרות גדולות מדי, אומר לו, לא, המטרות הן קטנות. על ידי שאף אחד לא מפרגן לו, אומר לו, אני אפרגן לך, הנה, כל שתי דקות תקבל פרגון. על ידי שכל מיני פרמטרים כאלה. וזה לוקח כאילו את החסרונות שלך כבן אדם, ובנו לך איזה פלטפורמה שאומרת, צריך לך דוגמה, אם נגיד, עכשיו אתה נגיד רוצה ליצור משחק, לך לאנשים שאתה, מה רע לכם בחיים? אחד אומר, אני מרגיש שלא אוהבים אותי, אחד אומר, אני מרגיש שאני לא מתקדם, אחד אומר, זה מה, בוא ניצור לך פלטפורמה. שיהיה לך ידודים חיובים, כל הכבוד, התקדמת, אנחנו אוהבים אותך והחברים מתקדמים, וניתן לך תחושה שאתה חלק מקהל, וניתן לך תחושה של חיים לנצח, ואתה תצבור הרבה חיים, ואז תגיד, אם אני צובר חיים, אז אני חי לנצח, ואז זה פותר לך את הפחד שאתה מפחד למות, וכל מיני סיפורים ועניינים, וניתן לך תחושה של כוח, וכל מיני עניינים. וזה בכלל כאילו סוג של טיפול כזה, סוג של הטעיה כזאת או משהו שלא יהיה. זה מבית אחד, אבל המהות של הדבר, שזה בשילוב, זה שבן אדם לא טוב לו פה, אז הוא הולך לקנדי קראש. הייתי לשאול בנוגע לזה, בעצם ככה נוצרו כל המשחקים של הדתות. גם. או שיש איזושהי אמת קולקטיבית שבכל זאת בשורש שלה... מה בשורש שלה? אמת. אין כזאת. זה כל משחקים, כל קבוצה של...